טוב, לי, בואי תציג את עצמך. אני לי, ורדה, בת 21. יש כאלה שגם קוראים לי ונדי. אני גרה בדרום הרצליה, סליחה, תל אביב. אני מעצבת פנים, אני חולה על פנים, אני חולה על עיצוב. אני בכלל במקור הודית שהופרדה מלידה. אני קונה בגדים מצמו, אני חולה על ידיות מאינדונזיה. וואי, מה זה, פאנלים הודים? אז לי, אני מבין שפעם היית בלוגרית, רוצה לספר לנו על זה? וואו, אני הייתי הצלחה מסחררת. האינסטגרם שלי, אני הייתי כוכבת על. אשלי בקשי, אבל אשלי. זה מאינדונזיה או מהודו? טוב, לי, אז מה את מחפשת בגבר? תראה, אין לי הרבה דרישות. אני רוצה גבר דתי, משפחתי, חתיך, שיהיה פעלתן. אני רוצה גבר שאוהב לעבוד קשה, רציני, בחור עם משמעות. מאוד חשוב לי שהוא יקום מוקדם בבוקר, ושיהיה פעלתן. טוב, לי, אז עכשיו יש לנו פה את שני הסרטונים של המועמדים. אנחנו נראה לך אותם, ואת תבחרי אחד מהם. יאו, אימא'לה דחוף! טוב, לי, אז איך הוא נראה לך? לא יודעת, לא מדויק לי. טוב, אז נעבור למתמודד מספר 2, שחר גרבר, בן 25, מגבעת שמואל. מהפריפריה! שלום שחר, בוא תשב על הכיסא. מה הכיסא? תביא ספה, חייב לנוח. אז אולי תזמין פיצה. טוב שחר, אז בוא תציג את עצמך. אני שחר גרבר, בן 25, מגבעת שמואל. עומד על משרד תעשייה וטיול. וואו, השם משפחה מאוד מוכר. בטח, גרבר 3, ראית? תראה. שכבית ראש, גרבר 3. אז שחר, במה אתה עובד? לעבוד? לעבוד זה משהו שאני צריך לעשות או שיכולים לעשות בשבילי? אוקיי, יפה, הבנתי. ומה אתה אוהב לעשות? וואי, תראי. אני אוהב לטייל, אני אוהב טיולים, אני אוהב לעשות אלבומים לטיולים. כל טיול שאני עושה, אני מכין לו גם אלבום. אני אוהב שקיעות, בטן גב, מסאז', הילטון, מטל הילטון. מה, תאילנד הקיץ? מה, אבל מאיפה תביא כסף לתאילנד? שם כסף לתאילנד, אתה יודע מה אני תמיד אומר. תחיה את היום, כאילו אתה עושה את האקזיט מחר. אומייגאד, מושלם. אני רוצה אותו. שלום לשחר ולי, מה שלומכם? וואו, אנחנו מעולה, אנחנו מתרגשים בטירוף. איזה כיף. ספרו לנו מה אתם אוהבים לעשות ביחד? וואי, טוב, אז אנחנו אוהבים מסעדות, בתי קפה, פייסל בערב, הופעות. בתי מלון. צ'יץ', נו יאללה, תתלהם קצת, מה? אני מתלהם. תספר קצת. אנחנו חולים על הערבה, אנחנו מטיילים לפחות פעמיים בשבוע בערבה. אין, הבתי בוץ שם, זה מטורף. אין, אני בטוח אגור בערבה. אנחנו אוהבים לטייל, והודו, וג'ייפור. יואו, ג'ייפור, אהבת חיי, ותאילנד. אוסטרליה? ממש לא. מה, למה לא? אין שם תרבות, אין שם אותנטיות. אוי, סתם אומרת, היא אוהבת. קיצור, אתם אוהבים לבזבז כסף. כן. וואו, אתם ממש צעירים בנפשכם. מה, זה היה פה מבלבל, אה? טוב, אז שחר, תספר לנו איך יצאת ללי. וואי, איך יצאתי ללי? אמרתי, כנס לעמוד הרומנטי. הלכנו למדבר, 3 ימים במדבר, לקחתי טיול ג'יפים, היה מטורף. רציתי לחפש את המטמון, 3 ימים לחפש את המטמון. היום האחרון הייתה הצעה. אין, הופתעה של החיים, לא הבינה כלום. אין, הוא כזה רומנטי. וואו, איזה יופי, נשמע ממש מרגש. כן, היה מעולה. טוב, נו מה, סיימנו פה? כן, סיימנו. יאללה, לי, מסאז' דחוף. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your